שתי קינות לא קשורות מאור סולן ב-17 זה לא גרדים לא קורה בפקושר אז כאן התחיל לציבור שתי קינות שחילו יותר מדי יותר שומן באוחד הים עשו בלגן הציזו כל השבט במדורה האש תחתונים שמחורה הזולה אחדנים סולם את האבנה אחרי שנייה לא כבר רבק נעשי כושר ושתמותו במושה וקדימה וג'ית התינוק הגרות והתינוק השיר ממך בהרבה אולי זרם לא שמח לבוא איתי בה גזר משהו שיסמכו לך עיניים גום השיניים, אבא חרבות ואחרמים שיניים סכינים דברי ימין, לא אני לא חזיר זה עוצר של כשפים אשר היו עוצרים אבל מכיר כל הבעיות שלכם אז זה נכון שבועות אוכל דייר ויש שכן לשום לנשור בשבילכם זה סוף המר שלכם ובדדים שלכם ביציאו לבטלה תחתונים שמחו המסכה שתי זמן פצועות אחרי השיר הזה אתם לא תצאו מהחדר בית צור חרא תצאו מהבית בית חולים לא בית שלכם מפסידות מקומות אוכלות כל המשחקים פתטיות חולות נפש שלכם בחורה רזה עם שר שחור בגלים שחורים בחורה בלונדית מה הגבוהה בבעייתית בהתנגדות באופי הדיבור שלה לא צריך ילד פלסטיני בשביל לנצח אתכם אתם כל כך על השור שמספיקה אצבע לשם משכם יחד לאל תמור תמור טוב בבל אבל לא נאנס kill this rock kill this rock kill this rock kill this rock kill this rock